בוקר טוב. יושב לי על שפת, מסתכל באגורים, מסתכל במים שנעים עם הרוח בעדינות. יום שלב ויפה. בוקר מדהים. אני רוצה לדבר איתכם היום על מערכות יחסים. כל מערכת יחסים שלנו יכולה להיות מערכת יחסים של שליטה באחר, או של חיבור עם האחר. אנחנו יכולים לבחור במערכת היחסים אם אנחנו רוצים לשלוט או רוצים להתחבר. לפעמים אנחנו גם מעדיפים להיות הנשלטים בתוך המקום הזה. האמת היא שהשליטה היא רק אשליה. אנחנו אף פעם לא שולטים באף אחד אחר ובאף סיטואציה. הדבר היחידי שאנחנו יכולים באמת לעשות זה להתחבר למה שקורה עכשיו. בתוך מערכות היחסים שלנו זה יכול להשתנות. במערכת יחסים אחת עם אותו אדם יכולים להיות לנו רגעים של ניסיון לשלוט, רגעים שאנחנו נותנים לעצמנו כביכול להיות נשלטים, ורגעים שמחוברים לנצח, שאנחנו מתחברים. מערכת היחסים שלנו עם המציאות, עם הרגע הנוכחי, בעצם משקפת את כל מערכות היחסים שלנו. כתבתי על זה במאמר נפרד. מערכת היחסים שיש לי עכשיו עם המציאות שלי ברגע הזה משקפת כל מערכת יחסים אחרת. זה אומר שאם אני כרגע מסוגל להרפות ולקבל את הרגע כמו שהוא, עם כל מה שהוא טומן בחובו, אני יכול להתחבר אליו. אני יכול לקחת חלק במציאות, להיות נוכח, לא להתעלם ממה שיש. מצד שני, אם אני מנסה לשלוט על המציאות ולשנות אותה, או שמשהו במציאות לא מוצא חן בעיניי, אני מתנגד לו. לדוגמה מאוד פשוטה, אם אני נוסע בפקק, זה לא תנאים, אנחנו ממהרים. אני מתחיל להתנגד, יש לי התנגדות פנימית לפקק הזה, שהוא המציאות שלי עכשיו, כי אני מאוד ממהר למקום אחר, כי נמאס לי כבר לשבת שעות באוטו, כי כל המכוניות האלה עושות עשן אינסופי, כי אני רוצה רגע peace of mind. אני נמצא בהלך המחשבה הזה, אני לא מתחבר לרגע הזה, אני מתנתק. אני מייצר קיבוץ מנטלי וקיבוץ גופני. לעומת זאת, באותה סיטואציה, בפקק, אם אני מקבל את זה שיש עכשיו פקק, בלי להתחיל לחשוב על השמים, למה, איך וכמה, יש עכשיו פקק, יש לי עיכוב בדרך. אני מצליח להירגע בתוך זה, אני יכול להתחבר לרגע הזה וליהנות ממנו, בשמיעת מוזיקה, בשיחה עם מי שנמצא לידי ברכב אם יש, או פשוט בלהיות, ליהנות, להיות כאן, להיות הנה, ליהנות ולהירגע, להיות כאן ועכשיו, להיות ברגע, להירגע. מערכת היחסים שלנו עם המציאות משקפת את כל מערכות היחסים שלנו בחיים. יש מציאויות שהן הרבה יותר קשות לקבלה מאשר פקק תנועה. אבל מה שאנחנו יכולים להבין בשכל ואחרי זה להפנים את זה בשאר המקומות, זה שאת המציאות שיש לנו בשנייה הזאת אנחנו לא יכולים לשנות, כי זו המציאות שלנו. ככל שנצליח לקבל אותה יותר באהבה, נוכל ליהנות ולהירגע יותר במסע בדרך שלנו.
אותו דבר את האנשים שסביבנו, את היצורים שסביבנו. אנחנו לא יכולים לשלוט ולא יכולים לשנות בהם אותם. הדבר היחידי שקורה לנו כשאנחנו כועסים על מישהו, מנסים לכפוף את רצונו לרצוננו, היא אשליה של שליטה. אנחנו מנסים לכפוף את המציאות לרצוננו, וחושבים שנוכל לשלוט על העתיד, זו אשליה של שליטה. ברגע שנצליח להשתחרר מהאשליה הזאת, שאנחנו יכולים לקבוע מה יהיה, או לשלוט במישהו אחר, אנחנו נוכל יותר ליהנות ולהירגע בתוך הרגע הזה. נוכל להתחבר לכל משהו אמיתי, לכל מי שסביבנו. אז מה אני מאחל לכם בבוקר הזה, משפת הכנרת, בזמן שאני ממתין לקבוצה של אנשים שיבואו לתרגל איתי ולנוע איתי בסדנה דרך הדרקון? אני מאחל לכם שתשכילו להירגע וליהנות. לקבל את המציאות כמו שהיא, לקבל את האנשים שסביבנו כמו שהם, לחזק את מערכות היחסים שלנו ביותר ויותר חיבור, מאשר אשליות של שליטה שמייצרות ניתוק. מה שאני מציע לכם כדי שזה יקרה, זה לשים לב פשוט. פשוט לשים לב באיזה מקומות אנחנו לא מקבלים, באיזה מקומות אנחנו מתנגדים, באיזה מקומות אנחנו מנסים לשנות את מה שכבר קרה, או את מה שקורה ברגע הזה. וכשאנחנו שמים לב לזה, נחייך לעצמנו, להרשות לעצמנו להירגע ולקבל את המציאות, אפילו לרגע אחד, בדיוק כמו שהיא, באהבה. שיהיה לכם המשך יום נפלא, מלא בקבלה, חיבור ואהבה, לכל מה שיש לכם כבר כאן. לכל מה שיש לנו, באהבה.